אורן, בוא כבר, זה מצלם. שנייה. התחלנו, מה קרה לך? טוב, סליחה. מה, איפה היית? עשיתי משהו. היי. הגר, לבנטל, לב, אורן בחר, למד, בית, לב, גם כן. איזה מקריות, יאללה. הגעתם לאתר של רוקדים מכל לב. איזה יופי. דברי. דיבורים? דבר. כול שיקלם, הכל דיבורים. בכל אופן, יש לנו אתר חדש. הנה הוא, לא פה בחצר, הוא פה, כאילו מסביבכם. אתם מוזמנים להיכנס תמיד, מתי שאתם רוצים. תרגיע. לא יכול. בקיצור, אבל אם הם יסתכלו למעלה או למטה יש לכם פה דרכי הגעה להרקדה שלנו כל יום שלישי. כל יום שלישי, לא לחפש שם יותר מדי. כל יום שלישי, הנה, המפה פה למטה. יש, כאילו כל יום שלישי יש הרקדה באולם ברחוב הרב הרצוג 9 בבית ספר נחשונים. יש שם אולם חבל על הזמן. איך הרקדה? נחמד. בסדר. מרקידים? ככה. תבואו, תגידו לנו אתם אם אתם נהנים או לא נהנים, ואנחנו נחליט אם נבוא אנחנו לשם כדי ליהנות או לא. אם נתמיד. כן, אבל בכל מקרה יש למעלה פה, אם תסתכלו, יש עלינו קצת, יש או פה כפתור של לימוד עצמי. אורן, זה את זית. הבנתי. לא נורא, אבל מעלינו פה יש כפתורים גם, שאתם לא יכולים כרגע לראות, רק אם תסתכלו באתר עצמו באמת, ויש שם לימוד עצמי של ריקודים, כולל גם הצגת ריקודים. יש שם גם קצת עלינו, אירועים מתוכננים, יש אלבום תמונות מכל האירועים שלנו. אז כמעט 2 בצהריים, אתה יודע? וואו. תקשיב, בוא'נה, אתר מושקע נשמע. לא יודע, תגידו אתם. אתר ממש מושקע. ויש שם גם, אם אתם רוצים לכתוב לנו תגובות לאתר, יש שם גם אימייל שאתם יכולים לכתוב לנו. צור קשר. ואת הטלפונים שלנו, אנחנו נשמח מאוד לקבל גם טלפונים, שאלות. מענות, הערות, רעיונות, רק לאורן. תשבחות, רק אליי. תודה. מה עוד? זהו? מה, סיימנו? קצר. ככה את עושה לב שתהי לי בריאה. לב. אני פסחתי על כיתה ג', נו מה. אוקיי. טוב. תהנו. ביי ביי.